על דבר אחד אני יכול להגיד לך, הישג אחד שעשינו מ-2019, גם החופים שבהפרדה, בשבת, פתוחים לכל הקהל. וזה כואב להם, במיוחד כואב לאריה דרעי. שצריכו לעשות את זה, מסתבר שעל פי החוקים של מדינת ישראל, החופים הנפרדים בימי שבת הופכים לחופים מעורבים. טוב, יש חתיכת מרוץ שם בטבריה, איזה 10 מועמדים אני מבין לפחות. אני לא חושב שיש מרוץ של 10 מועמדים. אני לא חושב שיש 10 מועמדים, אני אסביר לך מה קורה, יעקב. יש מרוץ ביני לבין בן אדם אחד, שקוראים לו אריה דרעי. אני מול אריה דרעי, זה כל הסיפור, זה כל המרוץ. טוב, זה כבר הגיע לבית המשפט העליון, אז זה כבר פחות רלוונטי. זה רלוונטי, זה רלוונטי מאוד, כי כל מה שהוא עושה כאן עכשיו זה הוא בוחש בכל הפוליטיקה, עד כדי כך שסניף הליכוד בדבריה, עודו קיבל החלטה מי רץ, כי ירום עודו אריה דרעי אמור לקבל את ההחלטה. רגע, לא רצה, שני אילוז לא רצה מהליכוד? לא, היא לא רצה מהליכוד, היא לא רצה מהליכוד. יש שני מועמדים, אחד מועמד שהליכוד שם, ואחד מועמד של אריה דרעי, וכרגע יש קרב בין ביבי לאריה דרעי, וכנראה שאריה דרעי מנהל את האירוע, והוא שם את המועמד שלו ברשות הליכוד. מפתיע.